היי דוקטור ורד, זה אדיר מילר. אני הבנתי שיש שירות חדש של מכבי שאני יכול לשים את הילד מול המסך, ואת מדברת איתו כאילו במרפאה, זה נכון? כן. אוי מעולה, אז אני מביא את הילד, תסתכלי עליו שנייה. אדיר, רק לפני זה בוא תספר לי מה הבעיה של הילד. האמת זה יותר בעיה שלי. אני מת לקפה כבר שעה ושמתי לו את כל הקלטות ילדים אפשריות. את צילה צ'ינצ'ילה, יואש הבואש, טרמפי החמוס, ושום דבר. וחשבתי שאולי אם הוא יושב מול הרופא שלו וקצת תעסיק אותו, את יודעת, תראי לו סטטוסקופ או דברים, מקל גרון, ככה אני אוכל לשתות קפה. אדיר, זה לא עובד ככה. נו בבקשה, דוקטור ורד, תעשי לו דמות כזאת. ארנון משטח גרון. אדיר, זה באמת לא עובד ככה. מכבי גאה להציג מכבי קידס, מעטפת שירותי רפואת ילדים חדשנית הכוללת את רופא הילדים שלי, שיחות וידאו או טלפון עם רופא הילדים שלכם בחיבור לתיק הרפואי ומחוץ לשעות פעילות המרפאה באמצעות אפליקציית מכבי או האתר. גם ברפואת ילדים יש קופות חולים ויש מכבי. מכבי, שירותי הבריאות הטובים בישראל, ניתן על ידי רופאי הילדים של מכבי שהצטרפו לשירות. לבדיקת זמינות ייכנסו לאתר או לאפליקציה. הצטרפו עוד היום למכבי, כוכבית 4535. בוקר טוב, השעה 11, באולפן יוסי פישר. המשבר בין שרת המשפטים איילת שקד לבין נשיאת בית המשפט העליון מרים נאור בסוגיית בחירת השופטים. שר החינוך לשעבר גדעון סער מתייחס הבוקר לדברים החריפים של הנשיאה שקד ואומר, היא לא הייתה צריכה להתבטא כך. אסור לפוצץ, אסור להגיד אני מחרים, ובהקשר הזה זה גם עלול להתפרש כאמירה, לא החקיקה הזאת היא לא נכונה, אלא החקיקה הזאת היא לא לגיטימית, אבל לבית המשפט אסור שניתן יהיה לפרש אותו.